שלום לכולם. אני עדי צור מדליק מעירוני ה' בחיפה, והשיעור הזה הוא שיעור המשך לחלק הראשון של הסיפור של אייזיק אסימוב, כל הצרות שבעולם. ועכשיו, סוף סוף, אחרי שעשינו הקדמה ודיברנו, והסברנו מי זה אייזיק אסימוב ומהו מדע בדיוני ובמה הוא שונה מפנטזיה, נוכל סוף סוף לדבר על הסיפור הסוחף הזה. כל הצרות שבעולם פורסם ב-1958 במגזין סופר סיינס פיקשן, והנה מצאתי לכם פה את המגזין המקורי, ואתם רואים, יכולים לראות שכתוב כל הצרות שבעולם, הסיפור של אייזיק אסימוב. הסיפור, כמו סיפורים נוספים של אסימוב, התמקד במחשב העל מולטיווק, שאפשר לתרגם את מולטיווק כרב שפורפרות. למה אסימוב קרא לו מולטיווק רב שפורפרות? הוא המציא את השם הזה, את המחשב המפותח הזה, על סמך דגם דגמי המחשב הראשונים שנקראו יוניווק, כלומר שפורפרת אחת. מה זה שפורפרת? ביררתי אצל איש מחשבים. שפורפרת הייתה חלק מהמחשב ששימש אותו להגברת אותות על ידי יצירת שדה חשמלי המושך אלקטרונים. בדור הראשון של המחשבים, של היוניווק, כלומר שפורפרת אחת, השפופרת שימשה כמתג פנימי עם שני מצבים בלבד. מהדגם הזה, בניגוד למה שחשב אסימוב, לא התפתח מולטי וק רב שפופרות, אלא דווקא במקום השפופרות יש טרנזיסטורים קטנים. אז המולטי וק היה מעין צפי של אסימוב, שזה מה שהתפתח מיוניווק. היה לי חשוב מאוד שיהיה לכם את הידע הזה. בכל מקרה, באקספוזיציה של הסיפור, יש לנו פרטי מידע על התפקיד של טכנולוגיית מולטיווק בחברה האנושית העתידנית. לפי אסימוב, מולטיווק זה מחשב על גדול ממדים וכל יכול, ששולט על כל כדור הארץ. מה זה אומר? שהמחשב הזה מייצר מעגלי תעסוקה מגוונים לבני האדם, בהכנה והתקנה של חלקי חילוף למחשב הזה. בהזנה של נתונים, כל יום מזינים נתונים, פענוח דוח יומי שהמחשב מפיק, ואכיפה של הדוח היומי. שמתי לכם פה תמונה של המחשב, המחשב בעבר היה מאוד מאוד גדול בממדיו. ושלישית, מידע אקספוזיציה שנמסר דווקא בהמשך הסיפור, שבגלל הפעילות של מולטיווק, בני אדם איבדו את הפרטיות שלהם. כלומר, הם דיווחו כל הזמן, נתנו דיווחים למחשב, מצד שני, הם זכו בסגסוג כלכלי, שלום וביטחון. כלומר, יש לנו פה רווח הפסד. טוב, באירוע הראשון בעלילה, ברנרד גולימן, שהוא עומד בראש המשטרה העולמית, שימו לב שהכל עולמי, מגלה לראשונה בקריירה המקצועית שלו, שלפי הדוח שהפיך מולטיווק באותו הבוקר, עומדים להתבצע באותו היום שני מעשי רצח מדרגה ראשונה, כל אחד בסבירות של 15%. זה לא קרה לו כל הקריירה. טוב, אז גולימן מורה לאלי אוטמן, העוזר שלו, והעוזר שלו רפי לימי, למנוע את מעשי הרצח. אוטמן ולימי מגלים שאחד ממקרי הרצח הצפויים להתרחש יוביל לשינוי חסר תקדים בעולם וסוף החיים המוכרים כפי שהיו עד הרצח. אוקיי, עוצרים פה, עושים מעבר חד. הכל המספר משתלב עם בן מאנרס בעיר בולטימור שבמדינת מרילנד בארצות הברית. מאנרס נבחר על ידי מולטיווק לייצג את משפחתו באצטדיון, שבו נערך טקס השבעה לבגרות של אח שלו מיכאל, שהוא בן 18, ומבוגר ממנו בשנתיים. מסתבר שמגיל 18 ואילך, אנשים יכולים לעדכן את מולטיווק בעצמם על החיים שלהם, ולא ההורים שלהם. כך שהמחשב יכול לחשב את התגובות שלהם בעתיד. אתה כל יום מקליד פרטים, וככה למחשב יש את המאפיינים שלך, ויכול לנבא את דרכי ההתנהגות שלך. טוב, שני אחים, הטקס מסתיים, שני אחים חוזרים הביתה, ופתאום מגלים שאבא שלהם, שקוראים לו יוסף, נמצא במעצר בית. בהמשך, בפקודת הממשלה, האבא נעצר בחשד לתכנון מעשה רצח. שימו לב, המעצר הוא לא על אירוע שבוצע, אלא על אירוע שהמחשב טוען שהוא עומד לבצע. בן, יש שמירה משטרתית סביב הבית, ובן מצליח לחמוק מהבית על מחלקת התלונות במשטרה, כדי לברר עם מולטיווק למה אבא שלו חשוד בפשע שהוא בכלל לא מתכנן לבצע.
עותמן מגלה שבן חמק מהבית, ופתאום הוא מבין שהוא טעה לגמרי בפענוח התעלומה של הרצח. זה לא יוסף שתכנן לרצוח, אלא האבא. סליחה, לא יוסף תכנן לרצוח, אלא הבן. בן. הבן רשום במחשב על שם האבא שלו יוסף, ולכן במחשב האבא והבן מופיעים ביחד. אז בעצם מי שתכנן את הרצח הוא בן. ולא האבא. אז במקביל לגילוי הזה, בן פונה למולטיבק, ומולטיבק מסביר לו איך להגיע אליו, לאיפה שנמצא הלב שלו, הבסיס שלו. עותמן מגיע שעה אחרי, והוא מגלה שבן כבר עזב, הוא בדרך למולטיבק, וכשהוא קורא את התשובה שמולטיבק נתן לבן, הוא פשוט מתמוטט. והסיבה היא שעותמן וגולמן מבינים שמולטיבק תכנן את הכל מראש, אירוע ולאירוע. המחשב תכנן חיסול עצמי, המחשב תכנן שהוא יחוסל, שהוא יחסל את עצמו. איך? הוא דאג שבן ילך לאצטדיון כדי שאפשר יהיה לעצור את יוסף. וכיוון שיוסף נעצר, בן הלך למולטיבק, ומולטיבק אומר לו, תבוא אליי כדי שהוא יפגע בו. השניים מבינים שהמניע של מולטיבק לפגוע בעצמו היה עומס המידע השלילי שהאנושות משיטה עליו. בדיוק כמו שם הסיפור, כל הצרות שבעולם, כי המחשב הזה סופג אל עצמו את כל הצרות שבעולם. ובאמת, בסוף הסיפור, עותמן שואל את מולטיבק מה הוא הכי הכי היה רוצה מכל דבר בעולם. מולטיבק עונה שהוא הכי היה רוצה למות. והסיפור הזה, אנחנו יכולים לגלות עד כמה הוא משמעותי ומעניין אם נסתכל על המאפיינים של המדע בדיוני. כלומר, אנחנו בעצם קראנו עכשיו סיפור שעוסק בהשלכות של ההתקדמות המדעית על בני האדם. ולהפך, כי זה לא חד צדדי. זה, ההתקדמות המדעית משפיעה על בני האדם ובני האדם משפיעים על ההתקדמות המדעית. זה דו סיטרי. הקוראים בעצם פה מתוודים לתרגיל מחשבתי. מה היה קורה אילו? בממשק שבין אדם לטכנולוגיה, בו מחשב אחד מנקז ומנהל את כל המידע הקשור לקיום האנושי. אז אם אנחנו מסתכלים על הסיפור הזה, אז קודם כל יש בו תנאי של הזרה. כי מצד אחד אנחנו מזהים מציאות שמצייתת לחוקים המוכרים, ומצד שני יש פה טריטוריה עתידנית חדשה שצריך לפענח. מצד אחד אנחנו רואים בסיפור הזה מבנים חברתיים מוכרים. יש לנו תא משפחתי. יש לנו מבנה של מסגרת תעסוקה היררכית, כן, יש את ראש המשטרה, יש את הסגן שלו, יש את מי שעוזר לו. יש פה מוסדות עירוניים ופרטיים, יש פה אצטדיון, תחנת משטרה, בית פרטי, יש פה אמצעי תחבורה, שאנחנו מזהים אותו מהעולם שלנו. יש פה מעבר לבגרות על פי חוק בגיל 18, כן, מיכאל מאנרס, ויש פה רב תרבותיות, עותמן בסיפור כאור. אבל, בשונה מהמציאות, המרחב הבדיוני כפוף לטכנולוגיה ריכוזית, כי בני האדם עיצבו טכנולוגיה שמעצבת את החיים שלהם, שמתאפיינת באובדן פרטיות, בהווה ובעתיד, לרבות בעולם המחשבתי, ואני מחדדת את זה. זה לא רק אובדן פרטיות חיצוני, אלא גם מה קורה בתוכי. וצמצום חופש המחשבה האנושית, כי היא מוגבלת לגבולות החוק. היום המחשבה שלכם לא מוגבלת, בסיפור כן. המחשבה מוגבלת, לא הביטוי. בינה מלאכותית אוטופית שעלולה להפוך לבינה מלאכותית דיסטופית, כן, מבעיתה. פריצת גבולות. תראו, זה מאוד מעניין. הסיפור פורסם בסוף שנות ה-50. ומה שהסימון עשה, הוא עשה פיתוח דמיוני מאוד נועז של טכנולוגיית המחשב. שבאותה שנים המחשב היה מאוד גדול, כן, זה חדרים שיש בהם מחשב. זה לא מחשב היום כמו שאתם מחזיקים ביד הטלפון. וזה מאוד מעניין, כי ההנחה שלו הייתה כנראה שההתפתחות של המחשב תהיה גם בגודל. המחשב מאוד גדול. אבל מה קרה בפועל מבחינה טכנולוגית? נכנסה תפיסת less is more. כלומר, כמה שהאמצעי, המחשב שלכם יותר קטן, שווה יותר. עד את התפיסה שכמה שהמחשב גדול יותר, הוא טוב יותר. אבל זה היום הפוך. אז אסימו מציע מחשב, מחשב אחד גדול שמפוצל ושולט על פני העולם כולו. מבחינת גבולות הג'אנר, גם פה אין פה שינוי טוטלי של חוקי הטבע, אלא הוא בסך הכל לקח חוקים קיימים, הוא משך אותם אל קצה גבול היכולת שלהם, והוא שאל מה היה קורה. אילו טכנולוגיית המחשב הייתה מגיעה לנקודה, בה היא מתחילה להתנתק מבני אדם
ולפתח מחשבה עצמאית. תחשבו אפילו היום על הרובוט הקטן ששואב אבק בבית, ותארו לעצמכם שהוא מחליט לצאת לטיול לאן שהוא רוצה, כי יש לו מחשבה עצמאית, משעמם בבית. היבט סמלי, הדמויות בסיפור הן מאוד פלקטיות, הן מאוד סטריאוטיפיות. השמות שלהם אפילו הם כאלה. משפחת מאנרס, כאילו אם נחשוב על זה איך זה נשמע באנגלית, זה נימוסים, כן? קייעות, מאנרס. וזה באמת משפחה טיפוסית בסיסית. בן, זה, או שזה בן בעברית, כי אייזק אסימוב היה לו איזה נגיעה, או שזה קיצור של בנימין, שמזוהה עם רעיון של בן הסכונים. עותמן כהאור, כנראה מאיזה קהילת מאגרים, אולי המקור טורקי, אם אני נסע... והמפקח ברנרד גולימן, אולי ממוצא אירופאי. גם המוטיבציה של הדמויות מאוד סטריאוטיפית, כלומר, מבחינה ספרותית של עיצוב בניית דמות, אין פה איזה דמות עשירה, מורכבת. הדמויות ממש שטוחות, פלסטי. המוטיבציה של הדמויות סטריאוטיפית. מפקד המשטרה, הוא מאוד דואג לקידום שלו, ולכן הוא מאוד חושש שיהיה רצח. כי הוא אומר, אוי ואבוי, במשמרת שלי, אז זה יפגע לי בקידום במשטרה. מי מפצח את התעלומה? לא הבוס הגדול, אלא חוקר המשטרה. זה שמתחתיו. האבא די חסר אישיות, הבן הבוגר די שקול, והבן הקטן הוא זה שרוצה להגן על אבא ועל שלמות המשפחה. ובאמת, בדומה לשאר הסיפורים של אסימוב, הדמויות משרתות את הרעיון של הסיפור, ולא להפך. כלומר, הסיפור הוא לא על הדמות, הסיפור זה רעיון, והדמויות מזיזות את הסיפור הזה. אנחנו נצא להפסקה קצרה, ואחר כך נבדוק את מבנה העומק של הסיפור, ונשאל אילו שאלות שואל הסיפור, ונראה אם אנחנו יכולים לענות עליהן. אז נתראה אחרי ההפסקה.
אני שמחה שחזרתם לחלק הכי מעניין בשיעור, שהוא מבנה העומק של הסיפור, ואנחנו נראה איזה שאלות שואל הסיפור הזה. ואני מדגישה שואל ולא עונה, כי זה סיפור ששואל אתכם שאלות ונותן לכם חומר למחשבה. ובעיניי זה הרבה יותר מעניין מסיפור שמאכיל אתכם. טוב, אז תראו, המציאות הבדיונית בסיפור הזה מבוססת על פער מידע. בעצם נוצרת עלילה בלשית. צריך לפענח איזה פשע עומד להתבצע ומי הרוצח. העלילה הבלשית הזאת היא בעצם חורגת מהג'אנר והיא הופכת לתרגיל מחשבתי מרתק ברגע שמתברר שהרוצח והפשע הפוטנציאלי כפופים לתוכנית שהגה מחשב. הסיפור, תראו, הוא מתרחש בעידן שבני אדם מבטרים על הפרטיות שלהם לטובת מעקב ופיקוח של מחשב. ולכן השאלה העיקרית הראשונה שהסיפור הזה שואל, ובכוונה אני אגיד את זה לאט, איפה עובר הגבול בין הרצון האנושי לבין אלגוריתם של מחשב שיכול לנבא ולכן גם לתכנן אותו. כלומר, איפה עובר קו הגבול בין אנושי לבין חיקוי של אנושי שיכול לנבא ולתכנן. זו שאלה מאוד מאוד קשה. אני חושבת שזו שאלה שנדונה פילוסופית וגם מדענים שמתעסקים עם אינטליגנציה מלאכותית, עם AI. עוד שאלה, ואני גם אגיד אותה לאט. מה היה קורה אם החיים של בני האדם יהיו כפופים לטכנולוגיה שתגביל את המחשבה שלהם וגם תתחיל לפתח מחשבה עצמאית? כלומר, היא טכנולוגיה שעוקבת אחרי המחשבה שלנו, אבל גם היא נקודה שהיא תעזוב אותנו ויהיה לה מחשבה עצמאית משלה, כי זה מה שקרה בסיפור. ועוד פעם אני אומרת שהסיפור הזה לא נותן תשובות, מייצר שאלות שהן ממשיכות להדעד הרבה הרבה אחרי הקריאה. בין אם אתם נחשפים ליצירות דומות, ובין אם אתם נעזרים בכל מיני מחשבים בחיים שלכם, אתם תראו את זה מגיע. וכל השאלות האלה בעצם מתייחסות לאינטראקציה בין טכנולוגיה לחברה. והשאלה, אחת השאלות הכי בולטות היום, למשל, סתם במחקר תקשורת, מי מעצב את מי? איך הן משפיעות אחת על השנייה? מי דואג לאכוף את הפער הרגשי והמוסרי שנוצר מההתפתחויות המועצות? כי הטכנולוגיה מתפתחת הרבה יותר מהר מהמוסר, אז איך מדביקים את הקצב? למשל, היום יש כל מיני גורמי אכיפה וחוקים שקשורים לרשת ולאינטרנט, אבל הם עדיין לא הגענו למצב שההתפתחות המוסרית מצליחה לעמוד בקצב של הטכנולוגית. זה מאוד מעניין הפער הזה, כי בפער הזה קורים הרבה דברים. עכשיו, השאלות האלה ששאלתי עכשיו, זה שאלות שהן בין תחומיות, כלומר, זה שאלות שהן עולות בהיסטוריה. כלומר, כדי להסתכל על איפה אנחנו היום ולאיפה אנחנו הולכים, תמיד כדאי להסתכל מעבר לכתף אחורה ולראות מה קרה. כל מיני מהפכות טכנולוגיות. יש תחום למשל מאוד מעניין שנקרא היסטוריה ופילוסופיה של המדעים והרעיונות, ושם שואלים הרבה שאלות כאלה מאוד מאוד מעניינות, וכדי לענות את התשובות צריך גוף ידע מאוד רחב. פילוסופיה, תקשורת. בתקשורת מתעסקים הרבה באמת ביחסים ההדדיים בין אדם שמעצב טכנולוגיה וטכנולוגיה שמעצבת בן אדם. כי הבן אדם בהתחלה מעצב את הטכנולוגיה, ואז משתמש בה, ואז משנה אותה, כדי להתאים אותה לשטח. כלומר, ההתפתחות זה לא משהו שהוא חד צדדי, הוא דו צדדי, והוא עובד כל הזמן לשני הכיוונים. זה לא נכון לחשוב בסיבת הוצאה. צריכים לחשוב בצורה שהיא מעגלית, שהיא דו סטרית. משפטים, אתם יודעים, יש, היום צריך ליצור כל מיני תקדימים משפטיים שהחוק לא מצליח לתפוס, ולכן יש כל מיני תקדימים שמהם אנחנו בונים גוף ידע משפטי. זה גם מאוד מעניין, למי שהולך בעתיד לעסוק בזה, אחד התחומים היותר מעניינים הוא פה. ומחקר תרבות. מחקר תרבות מנקז אליו גם באופן בין תחומי, כמה תחומים, בעיקר הומנים.
עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, שכאילו דיברנו על מחשב שעוקב אחרי אנשים, זה נראה לכם על מה את מדברת בכלל. תקשיבו, החיים שלכם היום, שלנו, הרבה יותר מולטיבקי ממה שאתם חושבים. כי על פני השטח אתם לא שמים לב לזה. התקשורת הדיגיטלית בעצם יוצרת תרבות שמבוססת על אפשרויות מעקב אדירות. גם איכות המעקב הרבה יותר עמוקה ושיטתית ממה שאתם חושבים. בואי ניתן לכם דוגמה. יש למשל אפשרויות למעקב אנכי, כן? אחרינו, אנכי. אנכי, כן? כאילו, טופ, דאון, מלמעלה, למטה. גורמי ממסד עוקבים אחרי אזרחים. יש מעקב ביטחוני של המשטרה או שבק אחרי גורמי מסוכנים. ויש מעקב מסחרי של חברות אחרי לקוחות פוטנציאליים. איך זה קורה? דרך תנועות בכרטיס אשראי, דרך מיקום פיזי, דרך הסלולרי. גם שאתם מחבים את המיקום, אז מה? אפשר להכן אתכם. ואפליקציות ניווט, תוצאות חיפוש, שימוש ובחירות במדיה. האופן שבו אתם משתמשים, זה האופן שבו עוקבים אחריכם. וזה לא איזה גורמים נסתרים. מספיק שאתם עושים עכשיו קנייה במחשב בסופרמרקט, אז בפעם הבאה שתבואו לקנייה, כבר יציעו לכם את מה שקניתם פעם קודמת, כבר יודעים להציע לכם הלאה. מי שזה מעניין אותו, אני ממש ממליצה לקרוא, אין לי כרגע בראש שם של אתר ספציפי, אבל לקרוא הרבה על ההשלכות של ההיגיון המעקבי הזה, בעיקר בארצות הברית, כלומר שגורמי שיווק, איך הם משתמשים בזה. מאוד מעניין. אבל זה יותר מזה. בעידן הדיגיטלי לא רק שיש מעקב אנכי, כלומר טופ דאון, אלא גם אופקי, כלומר ככה, מקביל. אנחנו מוותרים על הפרטיות שלנו, מרצוננו. כלומר, אנחנו נתונים למעקב של חברים שלנו, אחרינו, ולהפך, דרך פעולות שאנחנו מבצעים. כלומר, זה נעשה ביודעין. למשל, זה בעיקר דרך רשתות חברתיות, למשל Waze ורב-קו. אז אפשר לראות, לזהות דפוסים של נסיעות קבועות וחריגות. ה-GPS או מכשיר הנייד, אפשר תמיד לעקוב אחרי מיקום. החיפושים שאנחנו עושים בגוגל, בפייסבוק, כן? עוקבים אחרי מי ומה מחפשים. ג'ימייל, מי החברים, מי המעסיקים שלנו, מי הרשתות שלנו, ובעיקר הרשתות החברתיות. פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, וואטסאפ, יש זיהוי ומדידה של מספר חברים, תחומי עניין, עוצמת קשר. כלומר, אתם חושבים שמולטיבק בנה באופן חד פעמי ובדיוני, מדע בדיוני פרופיל של המשתמש? גם לכם יש פרופיל היום, אצל כל מיני חברות מסחריות או וכן הלאה. ואני רוצה לתת לכם חומר למחשבה בעקבות מה שאמרתי לכם, ולתת לכם דילמה בהקשר אקטואלי. תראו, בהמשך לדיון שלנו על יחסי טכנולוגיה וחברה ואובדן הפרטיות והיגיון מעקבי, אני רוצה לתת לכם שני קטעים שאתם תסרקו אותם ב-QR, אבל אני גם אראה לכם את זה, שעוסקים בחוק שמאשר איכוני סלולרי בידי השבק כדי לזהות חולי קורונה ואנשים ששאו לידם. אני רוצה להראות לכם, לתת לכם את שני הקטעים. אתם תסבירו את שני הצדים של הדילמה, כלומר בעד, נגד, ואני רוצה לשמוע באיזה צד הייתם בוחרים, ואני רוצה שנפקו את הבחירה שלכם. בואו נראה את הצד הראשון. אני קיבלתי פנייה ממשרד הבריאות, היא לא פשוטה. אמצעים דיגיטליים שבידינו, השתמשנו בהם למאבק בטרור. במהלך פירוט ההגבלות החדשות, הטיל ראש הממשלה פצצה, והכריז על צעד חריג ומעורר מחלוקת. נבדוק עם מי הם באו במגע, גם כחולים, מה קדם לזה, מה בא אחרי זה. זה נותן לנו כלי מאוד מאוד אפקטיבי לאיתור האויב, לאיתור הנגיף. הממשלה בתיאום משרד המשפטים הובילה מהלך שבמסגרתו אפשר יהיה לבצע מעקבים דיגיטליים אחר המסלול של נשאי קורונה ואחרי מי שבא איתם במגע. אז איך זה בדיוק יעבוד אם המהלך יאושר? השב"כ יקבל גישה לנתוני מיקום של מסלולי חולי קורונה באמצעות איכונים סלולריים. השב"כ יאתר אזרחים שבאו במגע או היו באזור של אותם חולים, ואזרחים שיאותרו באיכונים יקבלו התראות המנחות אותם להיכנס לבידוד. היום
במכשירים הסלולריים, האיכון הוא מאוד פשוט ומאוד מאוד מדויק, עד רמת המטרים הספורים. מה שאני יכול לעשות זה אני יכול בדיעבד. אם עכשיו אני יודע שחולה נמצא במקום מסוים, אני יכול לבדוק מי האנשים שהיו במרחק של מטרים ספורים מהנקודה הזאת. אנחנו לא מכירים דברים כאלה במדינות מערביות. המהלך גרר ביקורת של גורמים שונים, בעיקר בשל מעורבות שבק, האפשרות לפגיעה בפרטיות והצורך בפיקוח על מאגרי המידע. המצאי הזה נוסע בטיוואן, כנראה בהצלחה יתרה. ראש הממשלה השתמש בטיוואן כדוגמה להצלחת המהלך, אלא ששם השימוש בנתוני המיקום היה אך ורק בהסכמה. אני לא חושבת שהשבק הוא זה שצריך לקחת פיקוד. אנחנו לא נמצאים במצב חירום ביטחוני, אנחנו נמצאים במצב חירום אזרחי. עד כמה אישור המהלך הזה חריג? כשהמשטרה ביקשה אישור לקבל נתוני מיקום של מתקשרים למוקד 100 באופן אוטומטי, כפי שנהוג בעולם, הליך החקיקה נמשך שנים בשל התנגדות גורמים משפטיים בטענה לפגיעה בפרטיות. נצטרך להשתמש במאגרים, אבל להגביל מאוד מי יכול לגשת אליהם, וכמובן לחייב מחיקה מוחלטת שלהם כאשר מצב החירום מסתיים. היועץ המשפטי לממשלה הודיע כי המהלך דורש גם אישור ועדת כנסת רלוונטית, אך לא ברור איך ומתי תתכנס ועדה כזו. כך או כך, הסוגיה הזו מעלה שוב את השאלה, עד כמה רחוק רשויות במדינה דמוקרטית רשאיות ללכת בעת מצבי חירום. אוקיי. ואני רוצה לקרוא יחד איתכם, אתם יכולים גם לסרוק את זה במקביל, לבנוח לכם יותר עם הטקסט מול העיניים, באמת מתוך אתר, רק שנייה, האגודה לזכויות, רק שנייה נפתח את זה, אגודה לזכויות האזרח בישראל. מעקב ופיקוח בימי קורונה, אנחנו עדיין בדמוקרטיה. כלומר, זה הצד השני. גיל גן מור. הקורונה היא מגפה שאין לה חיסון. לא בכדי ההנחיות של הממשלה הן להישאר בבית, לשמור על ריחוק חברתי ואף להיכנס לבידוד אם נחשפנו לחולה או שאנו מפתחים תסמינים. הפתרון להתפשוט מהירה מדי של המגפה הוא אנחנו. קוראים לזה ערבות הדדית. יש שיגידו שזה אוטופיה ושלא ניתן לסמוך על האזרחים. ייתכן. לכן, טוב שפעלה הממשלה להוציא צווים, לקבוע כנסות כבדים למפרי הצווים ולאכוף אותם שצריך. אולם, אין להיגרר גם לקיצוניות השנייה. בחסות הלחץ, הפחד והדאגה מהתפרצות הנגיף מותרות עלינו שלל יוזמות מעקב ופיקוח. חלקן במחשכים, חלקן בתקנות שעת חירום, ללא כל פיקוח פרלמנטרי. בין היתר, החליטה הממשלה להסמיך את השב"כ להפעיל את יכולותיו הכמעט בלתי מוגבלות באיסוף מודיעין על חולים ועל כל אזרח שבא עמם במגע אקראי. כולנו היום תחת מעקב השב"כ, שאולי כולל רק איכון טלפוני, ואולי גם חדירה לנתוני מיקום בטלפון, בדיקת השימוש בכרטיס אשראי ושימוש בטכנולוגיית זיהוי פנים. מי יודע? הכל בחשאיות וללא פיקוח. לצד אזהרתנו על כך שנמצא שהיינו במגע עם חולה, לפי אמצעים טכנולוגיים עלומים, נקבל מיד גם צו בידוד ל-14 ימים בלי זכות ערר שהפרתו מהווה עבירה. לצורך אכיפת הבידוד, הסמיכו את המשטרה לקבל מחברות התקשורת נתוני מיקום סלולריים ביחס לעשרות אלפי אזרחים של בידוד ביתי, בלי צו שיפוטי. כולנו בגדר חשודים בהפרת צווי הבידוד, שיש לפקח על צעדינו ולאכן את מיקומנו. האם צעדים אלו באמת מחויבי המציאות? האם לא ניתן להסתפק בכלים אזרחיים כמו אפליקציית משרד הבריאות, המגן, כדי לשפר את החקירות האפידמיולוגיות ולהזהיר אנשים מפני מגע אפשריים חולים? המשטרה טיפלה עד כה ב-140 הפרות של צווי בידוד. האם זה מצדיק מעקב אחר עשרות אלפים של אזרחים שומרי חוק בבידוד? מי שבאמת רוצה להפר צו חירום ולצאת, כנראה יצא בלי הטלפון, והוא גם יכול להזמין חברים. מה השלב הבא? מעקב על כולנו כדי שלא נפר את ההסגר? כן, המשטרה כבר מחפשת פתרון טכנולוגי שיתריע על כל התקהלות. תמים לחשוב שכלי מפלצתי כזה לא יישאר איתנו אחרי הקורונה. אין פתרון מושלם למצב, אבל להתייחס לאזרחים כאל עדר שיש לפקח עליו הוא לא אופציה בדמוקרטיה. גם אם הסתמכות בלעדית על ערבות הדדית היא בגדר אוטופיה וצריך צווים וכנסות, עדיין אין מקום להתנהל כאילו אנחנו בדיסטופיה.
בתקשורת אוהבים להראות את החריגים, אבל הרוב המכריע מגלה בגרות ואחריות והבנה להנחיות. על הממשלה להפסיק להתייחס אלינו כאל עבריינים בפוטנציה ולעקוב אחרינו כדי לגלות אי-ציות, ולסמוך גם על האחריות האישית של האזרחים, שבריאות קרוביהם יקרה להם גם בלי הנחיה מגבוה. מוטב שהממשלה תתמקד בפתרונות מיידיים למי שנמצא בבידוד או בהסגר ומתקשה לשרוד. גם זו ערבות הדדית. דמוקרטיות שומרות על ערכיהן גם בעת משבר ביטחוני, ולא מאפשרות כל אמצעי וכל חוק בשם הביטחון. כך צריך להיות גם בהתמודדות עם משבר בריאותי. זהו. אתם פשוט תכריעו בדילמה מה אתם חושבים. והיה לי מאוד מעניין, ותודה רבה שהייתם איתי, ואני מקווה שנתראה בשיעורים הבאים. ביי.